הבנתם? מה הבנתם? לא הבנתם. אחרון. היוש! שלום! היום אנחנו נשאל כמה ילדים על ראש השנה. מוכנים? איזה שירים של ראש השנה אתם אוהבים? בראש השנה ונקייץ לסתם. אז יאללה, בסוף תשאירו לי שיר אחד? וגם של שנה טובה. רוצים לשיר לי שיר אחד? כן! אולי שנה טובה. אז תבחרו איזה שיר... ונקייץ לסתם! שנה טובה. ונקייץ לסתם. שנה טובה. 2, 3 נשב ונקיץ לסתם? כן! נשב קשה אבל, בסדר. ונקיץ לסתם חודש תשרה, עם כל שנוח בחודש תשרה, תפוח דבש ותפוח על דגל ובגד חדש לחגים, כי ידוע שחודש תשרה חודש תודה רבה ילדים, היה לי נורא כיף לשאול אתכם שאלות. קודם כל, אני מאחל למוסדניקים שהשנה הקטיף לא יהיה קשה כמו בשנים שהיו לכם לא מזמן, שיהיו הרבה תפוזים על העצים, שהבנות יאספו והבנים ינערו ובסוף שיהיו לכם סנדוויצ'ים מעולים. סנדוויצ'ים. כן, כן, סנדוויצ'ים. אני מאחל לכם שתהיה לכם שנת לימודים מעולה, עם המון שיעורי בית שיטחנו אתכם, שתעבדו איזה 30-40 יום בשנה, ושימצאו אצלכם כמה שיותר אלכוהול וסיגריות, ובעקבות זה תושעו ותוכלו לבלות בבית. בלי סיגריות. אתה יודע מה אוכלים בראש השנה? בטח. מה? אוסל דג, תפוח בדבש, רימון, חלה גלויה. למה אתה עונה כמו איזה מבציל? דבר נורמלי. אוסל דג, תפוח בדבש, רימון, למה אוכלים את כל זה? חרוסת. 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 לא. הנה עוד שאלה, עוד שאלה. עוד שאלה. יאללה, אני עוד רגע תופס לך בביצים. עוד שאלה, עוד שאלה. הלאה. אתה יודע למה אוכלים את כל זה? לא. לא? מה יקרה אם לא תאכל את כל זה? אז לא יהיה ראש השנה. מה? שנה טובה לכולכם. תודה רבה אייל, תודה רבה. שלום. מה אתה מאחל למוסד לכבוד ראש השנה? מה מאחלים? קודם כל שיעשו לכם כמה הבראות בשנה, אתם נראים רע מאוד. שנית, אני חושב שאולי הייתם צריכים לנסות פעם לחזור לעבודה. ככה, יום בשבוע לעשות עבודה כמו שפעם היה. המוסדניקים היו פעם מצטיינים בעבודות. עכשיו יש לכם צ'וק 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 צ'וק. עכשיו העכברים לומדים עם העכבר. הבית הראשון שבנו, הבניין הראשון, כשהילדים לא יישארו לבד, אז בנו לצעירים של הקיבוץ בלוקון של 4 חדרים, שאנחנו נהיה, שבלילה הם לא יפחדו. הם לא ידעו רק שאנחנו אולי יותר מפחידים ממה שהם. טוב, שנה טובה. תודה רבה. והצטלמנו. תודה רבה. שנה טובה למוסד ולכל מי שבקיבוץ וחג שמח, תודה ושלום.
לכל המוסדניקים, שנה טובה, שתהיה לכם שנה של הצלחה, הגשמת חלומות, כיף ומה שאתם רוצים. שנה טובה. כן. אני אברך, הדר, אתה תברך, תסתכל למצלמה. מי במצלמה? מי זה? מי זה? תגיד לו, שנה טובה. שנה טובה. תן נשיקה. לא לי, למצלמה. שנה טובה לכולם, תגיד. לכולם, שנה טובה. תעשו חיים, תצליחו, שתהיה לכם שנה, שכל מה שאתם רוצים יתגשם, שלא תרעדו עם המצלמה שאתם מצלמים, שהתמונה תהיה יציבה. אאוץ', זה כאב. כן, ובאמת, רק שמחה, אושר, בריאות ואהבה, הרבה אהבה. שיהיה לכם ראש שנה שמח, חג שמח, שם את הפרק, שהמוסד ימשיך לשגשג, למרות שהקבוצה הכי טובה שלו עזבה. מה עוד? תגדלו, שתצליחו. כל מילה מסלע. תוציאו בגרות מלאה כמוני. נכון. זהו, חג שמח. יובל למד 5 יחידות פיזיקה, הוא הילד הכי חכם פה. תקשיבו לו. יאללה, חג שמח. ביי. אני מברכת אתכם חמודים, שתהיה לכם שנה טובה, שיהיו לכם פעילויות מעניינות, שיהיה לכם מעניין בבית ספר, כמה שיכול להיות מעניין בבית ספר, שתהיו מעורבים במה שקורה בקיבוץ שלנו ובמה שקורה בארץ שלנו, והכי הכי חשוב שתהיו בריאים ושמחים ותעשו דברים שאתם אוהבים, ושתלמדו להתרגש, ושתדעו, אני בטוחה שאתם יודעים, ושתתרגשו מדברים מסביבכם. טוב, שנה טובה ומתוקה לכם חמודים. ביי ביי. מסתגע כבר מגניב להיות. יש לך עוד דרך? מוסדניקים יקרים, שתהיה שנה טובה לכולם, במישור האישי, בחוגים, בלימודים, חיי האהבה שלכם, כל מה שלא תעשו, שיהיה הכי טוב בעולם, ושיהיה לכם גם במישור של המוסד, שיהיו הרבה פעילויות, שתעשו פעילויות רציניות, כיפיות ולפחות חשוב, משמעותיות, ותזמינו אותי כשאתם עושים כבר משהו, אוקיי? שלא תגידו שאני לא שומר על קשר וזה, ותתחילו להתמרמר עליי. אז אתם יודעים את הטלפון ואת האימייל ופייסבוק והכל, ודברו איתי. יאללה, שתהיה שנה טובה. חברים, תעזבו אותי. איי! לא, אני לא אסחוב בשבילכם את התיקים. מספיק הכנתי לכולם שיעורי בית בחודש האחרון. אסף, את תרצה לסור על הספרייה העירונית עימי, ללמוד על חייו ומותו של היתוש המצויצוויץ? ודאי חננאל. הו, אני כה מתרגש. הרי אלוף במבוכים ודרקונים הנני. ראית את חרב הג'אדה החדשה שלי? זו חרב אור! וואו, זה מראה מלבב. ואהיה לה היא תכבוס את לב כל הבנות. אוי אסף, זה כזה פוצץ, חי באשליות. כולם לי ירכפתו כבוד, אהיה מורם מעל. אני כבר מדמיין את היום שיהיה בו מקובל. אז כדאי שתתחיל לעשות שטויות. מסתגע כבר מגניב להיות. יש לך עוד. קודם כל, מי יודע למה חוגגים את ראש השנה? אין לכבוד יציאת מצרים. תומר, די, הוא מצלם אותי אוכל! טל, עצור, טל, אין לנו זמן לזה, אתם רואים, אתם מתברברים, אין לנו זמן, די! ורום! ורום! כי את שמנה ואת רעבה! שנה טובה. שנה טובה! אם אני בטלוויזיה, תצלמים אותי.